יותר מ-30 שנה היית החברה הכי טובה שלי. עד שהרגשתי שאת מתחילה להשתלט לי על החיים. ראיתי שהייתי עצבנית ושהייתי רגועה. אני חשבתי שאני לא אוכל להמשיך לחיות בלעדייך. חיפשתי את קרבתך. במשך שנים פיתית אותי, נתפתיתי. חצי שנה לא התקרבתי אלייך. הכל היה כל כך טוב. חזרתי לכושר, הייתי במצב רוח טוב. עד שיום אחד הגיע טלפון מהאישה. אל תכעס, אבל דפקתי למישהו את המרצדס. וגם יש לנו בעיה מביטוח. מרצדס, עוד שנייה הייתי לוקח אותך. ועוד סיגריה, ועוד סיגריה, ועוד סיגריה. בטלפון התחילו לדבר אליי בלשון זכר. זה פשוט פוגע. זה נורא מעליב. בבקרים הרגשתי שאם אני לא בולעת כמה פעמים תרוק, פשוט לא יוצא לי הכל. הרגשתי שאני מאבדת את הכל שלי, והחלטתי שאני חייבת, חייבת להיפרד ממך. יום אחד הלכתי ברחוב, ופתאום ראיתי אישה מקומטת באופן יוצא דופן, ממש המון קמטים היו לה על הפנים. פתאום יוציאה סיגריה. אמרתי, אין מצב, אני הולכת לראות ככה, אני עוד לא בת 30. נרשמתי לסדנת גמילה, החלטתי שאני מפסיקה לעשן. הרגשתי כמו נרקומנית. אני הייתי המומה מהעוצמות של ההתמכרות. אני לא ציפיתי לעוצמה כזאת. אמרתי, בסדר, מעשנת. אבל העוצמה של זה פשוט הבילה אותי. ואני לא מוכנה להיות שם עוד פעם. באתי, תשבתי לידה. הסתכלה לי בעיניים, ידעתי שזה זה. שמצאתי. ואז התחלנו להתנשק. הרגשתי כאילו אני נולד. ואז פתאום היא נרתעה. הסתכלה עליי. אמרה לי, זה הריח, אתה קצת כמו מאפרה. אותי זה דרבן, הקבוצה שהפסיקה ופתאום עוד אחד מפסיק ועוד אחד מפסיק. מה, אתה לא תפסיק? אם אתה נגמלת מסיגריות, אין דבר בעולם שאתה לא תצליח לעשות אם אתה תחליט. התחלתי לעשות דיאטה וירדתי 15 קילו במשקל. אני שוחה, אני צועדת. מרגישה טוב, ואין שום סיבה בעולם שאני אחזור אליה. התלות בסיגריה היא דבר מביש, היא דבר מעליב. אתה לא אדם שלם, אתה אדם שזקוק לאיזושהי משענת. אבל בסך הכל זאת משענת כנראה זאת. פתאום אני קולט. אם אני אחזור לעשן, אז אני לא אצטרך לשלם 50,000 שקל. אין לסיגריה הזאת שום תרומה. את מסריחה. את מגעילה, אני שונא אותך. אמר לי הבן שלי, כי מעולם לא קיבל ממני מתנה כל כך יפה, כמו שהפסקתי לעשן. פסה, עבר, את יכולה לעמוד פה, לעלות לך בעשן. יצאת לי מהתודעה. תודה לאל. אני איתך גמרתי. והיה קשה. אבל היה שווה. ביי, סיגריה. אני הפסקתי לעשן, זהו. גמרנו. אני, מאפרה.